חברת גינדי אחזקות מביאה את ניו יורק לתל אביב, ולכם יש הזדמנות של פעם בחיים להצטרף להצלחה. במקום בו היסטוריה מפוארת נושקת להווה מסגשג, נרקם לו עתיד מזהיר בדמותה של שרונה. פרויקט מגורים חד פעמי של גינדי אחזקות, הכולל שלושה מגדלי פאר בני 31 קומות, הצופים אל פארק שרונה המתחדש. כחלק ממתיחת הפנים העוברת על הסיטי של תל אביב, הופכת המושבה הטמפלרית הקסומה לסנטרל פארק של העיר ללא הפסקה. מגדל מעריב, השוק הסיטונאי, מתחם גבעון, G50, מגדלי עזריאלי, מגדלי המגורים, המשרדים ובתי המלון היוקרתיים העוטפים את שרונה, מגדירים מחדש את קו הרקיע של העיר. אך עם זאת, שומרים על הצביון הירוק והפסטורלי של תל אביב הישנה והטובה. לב הכרח, כפי שהכרנו אותו עד היום, משתנה מקצה לקצה באופן המציב את תל אביב בחזית הערים המובילות בעולם. דרך קפלן החדשה, נתיבי איילון, תחנת הרכבת השלום. מערכת הכבישים והחניונים התת-קרקעיים הפרטיים, המיועדים לדיירי הפרויקט ואורחיהם, כמו גם הרכבת הקלה העתידית הנבנית והולכת, כל אלה יאפשרו גישה קלה ונוחה אל המתחם וממנו. מגדלי הפאר בנויים בצורת T, המקנה לכל הדירות נוף פתוח לים, ולפארק הבילוי, הקניות והפנאי בין 40 הדונמים, הנמצא ממש לפתח הבית. בכניסה לכל בניין, לובי מפואר ומרשים, המוביל למגוון דירות פאר, לפנטאוזים מדהימים ולדופלקסים מרהיבי עין על גג העולם, הצופים על תל אביב, במלוא תפארתה. הדירות הן בנות 4 ו-5 חדרים, ולכולן מפרט פרימיום כמקובל בפרויקטים המובילים בעולם. ייחודן של הדירות הוא בתכנון הפנימי הגמיש, המאפשר לכל דייר לבחור את מספר החדרים, ולעצב את בית חלומותיו כרצונו. שרונה, לחיות גבוה להשקיף על תל אביב. שרונה של גינדי אחזקות, לחיות בתל אביב, להרגיש בניו יורק.